לכולם, אני יודע שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, אז היום אנחנו באוטו שלי. כן, בדרך כלל אני פחות מצלמת פה, אבל כשקניתי את הרכב, הביאו לי רעיון לעשות סרטון של מה ברכב שלי, וככה לא כל כך היה לי זמן לזה, והיום החלטתי סוף סוף לשבת לצלם את הסרטון הזה. בארץ ראיתי כמה סרטונים כאלה, אבל יותר ראיתי בחול, אז אני מקווה שאתם תאהבו ותתחברו. אני אראה ככה קודם את המפתח של הרכב שלי, שזה המפתח. פה יש לי מחזיק מפתחות כזה של מקרונים מתוק, מפתחות לבית של ההורים, לבית פה ולעבודה. הרכב שיש לי זה סוזוקי סוויפט, היא בצבע זהב והיא מושלמת והיא קצת מלוכלכת בגלל החורף, אז תסלחו לי, אני מבטיחה שבקיץ זה הרבה יותר נקייה. אז אני רגע אניע את הרכב, דקה, ואני ככה אראה לכם מה יש לי פה. אז בואו נתחיל. אז אני אתחיל ככה בזריז מהדברים הבסיסיים, שכמובן אגה, כפתורים, יש פה למוזיקה שזה הכי חשוב, ופה עוד דברים שאין לי מושג מה הם אומרים, הלוח שעונים, הקילומטראז', הדלק שממש כאילו על אפס ואני חייבת לתדלק, אבל זה פעם הבאה שאני ככה אצא מהבית. זהו, פה דברים ככה פחות מעניינים, חלונות. אז פה כמובן שיש לי סטנד לטלפון שאני שמה ווייז ושירים, מזגן, קבל של האייפון שאני מחברת לשירים. יש לי תמיד זוג משקפי שמש שאני פחות שמה בדרך כלל, אבל אני שמה ככה ברכב שיהיו איתי למקרה הצורך. פה יש לי ניקוי למשקפיים, קייס, לא יודעת למה כל זה פה, אני באמת יעיף את זה. זה כרטיס חנייה שאני צריכה לזרוק, שאני לא משתמשת בו, אז ככה נעשה סדר על הדרך. מסטיקים, רפאל או מחרוץ, למקרה שאני אהיה ממש רעבה, סתם גם צריך לזרוק. פה יש לי ריחן שכתוב עליו You are loved, והשרשרת הזו שהאמת שיש לה ערך סנטימנטלי, זה שרשרת שאימא שלי קנתה כשהיא ואבא שלי התחתנו בעצם לפני 28 שנה נראה לי. אז ככה היא קנתה את השרשרת הזאת ואמרתי שזה כיף שיהיה לי משהו באוטו תמיד איתי בנסיעות, שזה משהו שככה קשור להורים שלי, למשפחה, שזה באמת הדבר הכי חשוב שיש בעיניי. נמשיך, יש לי פה כוס של סטארבקס שאני תמיד שוכחת להוציא, אבל אני אמציא אותה עכשיו. זה ככה כשאני שותה את התה שלי בבוקר, אז זה כוס מאוד טובה האמת, אני ממליצה לכן, וזה גם ככה רב פעמי, אז ננסה לעשות את מה שאנחנו יכולים בשביל לשמור על הסביבה, כי זה ממש עצוב מה שקורה בעולם. טוב, פה יש לי את התיק הזה של סוזוקי, שיש לי פה בעצם את הרישיון רכב ואת הביטוח, ופה יש לי ככה תיק איפור חמוד של ויקטוריה סיקרט עם כל מיני דברים שככה אני יכולה להיתקע ושאולי אני אצטרך. אז אני אראה לכם מה אני שמה פה. כמובן פד למחזור למקרה שאנחנו נתקעות, תחתוניות, טמפונים. יש לי פה עדשות ראייה למקרה שאני פתאום ארצה להוריד את המשקפי ראייה ולהיות עם עדשות. יש לי פה דאודורנט, קונסילר כזה שאני פחות משתמשת בו ביום יום, ואז אם במקרה אני ככה צריכה ונתקעת אז יש לי פה קונסילר. קרם ידיים של סבון בגודל קטן, אז זה ממש כזה נוח, וסיכות לשיער גם אם אני נתקעת וצריכה. אז ככה זה דברים שיש לי פה איתי. אני יודעת שבקיץ אולי זה קצת יותר בעייתי, קרם ידיים, קונסילר, זה יכול להרס, אבל עכשיו ממש קפוא ואני באה לאוטו כשהוא קר, אז זה לא נורא בכלל. זהו, פה יש לי כזה טישו אם אני אצטרך, מגבונים אני לא שמה כי הם מתייבשים ממש מהר. מאחורה האמת שאין שום דבר מיוחד, כי אני בדרך כלל נוסעת לבד,
אז אף אחד לא יושב פה, ובדרך כלל אנחנו נוסעים עם האוטו של טל כשאנחנו נוסעים ביחד, אז זה לא מעניין. ונפתח את הבגאז'. טוב, פה יש לי האמת ספרים של האוטו, שזה ממש לא מעניין. יש לי פה מגבת מימי הקיץ, שאמרתי אם אני במקרה רוצה ככה לקפוץ לים שיהיה לי מגבת. זה משהו שבדרך כלל אין לי באוטו, אז אני צריכה להביא את זה לאחותי, אז שמתי את זה כבר בבגאז' לפעם הבאה שאני אראה אותה, שאני לא אשכח, כי אני לא יכולה לשכוח דברים. זה אין לי מושג מה זה, זה המשולש הזה, כן, זה משולש, אם אנחנו נתקעים בצד הדרך, שנקווה שזה לא יקרה לנו, אז זה משולש שצריך לפתוח. ופה בפנים יש לי את הגלגל הרזרבי. המגש פה לא גדול, אבל באמת אני לא צריכה יותר מזה, כי כמו שאמרתי, אני בדרך כלל נוסעת לבד או גג עם עוד בן אדם. אם אני צריכה לשים דברים, אני פשוט שמה במושבים מאחורה, אני אפילו לא פותחת את הבגאז'. וגם יש את האוטו של טל, שזה אוטו יותר גדול, אז אם אנחנו יודעים שאנחנו צריכים הרבה מקום, אנחנו פשוט ניסע עם האוטו שלו. זהו, אני אוסיף ככה שכשחיפשתי לקנות רכב, אני חיפשתי משהו שיהיה אמין, חסכוני ולא קטן מדי. סוזוקי סוויפט זה כן אוטו קטן, אבל הוא לא כמו נגיד סוזוקי אלטו או קאיה פיקנטו, שהם הרבה יותר קטנות משמעותית ומרגישים את זה בתוך הרכב. וגם מהסיבה הפשוטה שאם חס וחלילה אני אהיה מעורבת בתאונה, אז זה כן משמעותי שהוא טיפה יותר גדול. זה אוטו ממש חסכוני ואמין, טפו טפו טפו, שאני לא אפתח עין, אבל דיברתי עם אנשים שיש להם סוזוקי סוויפט גם משנים קודמות, והם עד עכשיו איתה והם מרוצים, וזה אוטו שנחטף ממש מהר, אז ככה היה לי מזל כשמצאתי את הרכב הזה, כי קניתי אותו עם 20,000 קילומטר מזוג אנשים מבוגרים מקסימים שבאמת שמרו על האוטו. אפשר לראות על הכיסאות שהם פשוט כמו חדשים, כל הכפתורים, שום דבר אפילו לא מטושטש כזה, לא ירד. האוטו באמת חדש ואני גם מנסה לשמור עליו, אז ככה באמת היה לי מזל. אני במקרה ראיתי את המודעה שעתיים אחרי ש פרסמו אותה, ויום אחרי זה על הבוקר אני וגיסי כבר היינו אצלם בבדיקה, וכמובן שמיד אחרי הבדיקה קניתי את האוטו, כי הוא באמת חדש, אפשר לראות. זהו, אני ככה מפרטת, כי גם היו שאלות על הרכב ואיך בחרתי, אז אם יש לכם עוד שאלות שבא לכם לשמוע על קניית הרכב, לא יודעת, משהו שקשור לנושא הזה, אז תגיבו לי למטה ואני בשמחה יענה לכם, פשוט אני לא יודעת מה עוד לפרט על זה. וזהו, אני מקווה שככה נהניתן מהסרטון שלי. האמת שאני מבלה פה לפחות שעתיים ביום בנסיעות, כמעט כל יום, אז זו ככה הפינה שלי, ואני מאוד מאוד אוהבת את האוטו שלי ומעריכה את זה שיש לי סוף סוף רכב, כי לפני זה ממש ממש סבלתי מהנסיעות בתחבורה ציבורית, ושלא תחשבו שאני מפונקת, אבל פשוט הייתי נוסעת המון בתחבורה הציבורית וההורים גרים רחוק ממני, אז זה היה לא קל בכלל. זהו, אני אסיים פה את הסרטון ואני לא אתחיל לחפור, אז תעשו לייק, תגיבו למטה, וכמובן מי שלא רשומה עדיין לערוץ, לא לשכוח להירשם ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש. זהו, אני אוהבת אתכן ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.